אם אנחנו נותנים לילדים שלנו סמארטפונים, מבקשים מהם לא לקלל או לאחרים, לא לשלוח תמונות מיניות, אבל אנחנו לא באמת יודעים מה הם עושים בטלפון, בתוך החדר שלהם, ועד שאנחנו נלחצים ומתקנים להם תוכנות מעקב, הוריות, כמו נגיד בוסקו, ואז מגלים. מה מגלים, ינון לנדנברג, מנכ"ל בוסקו? היי דרור, כן, אנחנו מגלים הרבה מאוד דברים. הבעיה הגדולה שיש לנו היום, שיש לילדים שלנו, זה לא התוכן שהם נחשפים אליו באינטרנט, אלא התוכן שהם מייצרים. כמו למשל? כמו למשל תמונות שהם מצלמים, כמו למשל הטקסטים שהם שולחים ומקבלים. אז כאן יש לך באמת שורה של נתונים שכמותם עוד לא ראיתי. למשל, 50% מבני הנוער מחזיקים תמונות עירום של עצמם בטלפון? זה עד כדי כך נפוץ? תראה, לנו היה מאוד קשה לקחת תמונת סלפי עירום של עצמנו, צריך לשים מצלמה עם מקל, ללחוץ עליו. זה לא רק עניין טכני, לא זו המגבלה. אני חושב שזה התחיל בזה, פשוט אצל הילדים זה כל כך קל שהם יכולים לקחת סלפי עירום של עצמם, שהם פשוט עושים את זה. ובאמת אחת הבעיות שההורים לא מודעים לבעיות שיש לילדים. זאת אומרת, הבעיה היא לא שהוא יראה אתר פורנו כזה או אחר, היא בעיה. אבל הבעיה יותר גדולה היא הדברים שההורים לא מודעים אליהם. נכון, בואו נמשיך עם הנתונים שהדוח שלכם מגלה. כן, אז אנחנו, יש לנו בישראל 25,000 משתמשים, משפחות שמשתמשות בנו, ולפי המשתמשים האלה בנינו איזשהו מאגר של המידע שעובר דרך הטלפונים של הילדים. ילדים שולחים מעל 400 הודעות ביום, שולחים ומקבלים בכל הרשתות, בוואטסאפ, בהודעות ישירות באינסטגרם, שזה המקום שהם משתמשים בו הכי הרבה. אחד מ-20 הודעות הן הודעות פוגעניות, שההורים צריכים לדעת עליהן. כלומר מה, אלימות, מיניות, דברים בסגנון הזה? נכון, נכון. או חרמות של החברים שלהם עליהן. אנחנו לא מראים להורים את כל ההודעות, אלא רק את ההודעות הבעייתיות. אותו דבר לגבי תמונות, אחד מ-50 תמונות שילדים שולחים ומקבלים, הן תמונות שיש בהן או אלימות או עירום. וזה אומר שהם שולחים תמונה אחת כזאת בערך מדי יום. הם שולחים תמונה אחת כזאת בערך מדי יום, הם מצלמים בערך 40 תמונות בממוצע ביום. כשמדברים על וידאו ועל תכנים שהם נחשפים אליהם, קרוב ל-30 סרטים ביום. מתוכם 20% הם סרטונים שהם בעייתיים מבחינת התוכן שלהם. זה המון. כשאתה אומר בני נוער, על איזה גילים אנחנו מדברים? זה מגיל 13 עד 17 שהם מחזיקים תמונות עירום אצלהם בטלפון. אבל כשאנחנו מדברים היום על בני נוער, זה ממתי שהם מקבלים טלפון ראשון. הם פשוט, ההורים לא מודעים יותר למה שהם עושים. שזה 8, 9, 10, 11. תלוי באיזה מקום, אבל כן, מתחיל בכיתה ב' כבר בכמויות מאוד גדולות בישראל, באחוזים מאוד גדולים. בוא נדבר במילה על מה בוסקו עושה. בוסקו זה שירות שנותן להורים, אנחנו קוראים לזה parental awareness, במקום parental control. אנחנו לא מאמינים שאפשר היום לשלוט בילדים. ילד היום למד ללטף טאבלט לפני שהוא למד לדבר או ללכת. השפה הראשונה שלו היא טכנולוגיה. ואנחנו באים, אנחנו מנטרים את כל המידע באמצעות טכנולוגיה מאוד מתקדמת של AI ו-machine learning, שעובר דרך הטלפון של הילד, וכשאנחנו מוצאים משהו בעייתי, אנחנו מטריעים בפני ההורים. כולל גם התנהגות. כלומר, יש אפליקציה אצל ההורה ואפליקציה אצל הילד, אבל זה לא שההורה יכול לראות באופן שקוף כל מה שקורה בטלפון של הילד, רק אם יש בעיה, קופצת לו התראה אחרת, הילד בשלו. צדקת, נכון? צדקת. אוקיי. אז אתם אוספים את הנתונים בעזרת האפליקציה שמותקנת אצל הילדים, זה לא פוגע להם בפרטיות בכל זאת? תראה, אנחנו אומרים שהזכות שלנו כהורים לדעת, עד גיל 18 כמובן מבחינה חוקית, כל המידע הזה הוא מידע שלנו, פשוט אנחנו לא נחשפים אליו. אנחנו מנסים לשמור על הפרטיות של הילד כמה שאפשר, ולא להראות להורים את כל המידע, אלא רק את המידע הבעייתי. אני חושב שהדבר הכי מעניין שאנחנו רואים זה שהילדים מוצאים שבאמצעות השימוש של ההורים שלהם בבוסקו, הם יכולים לספר להורים שלהם בלי לדבר. הם לא שטינקרים על החברים שלהם, ועדיין הם יכולים לספר להורים שלהם. מעניין. וזה דבר שמאוד חשוב לילדים. אוקיי, ינון לנדברג, אל תלך. איתנו כאן באולפן פרופסור אייל דורון, שלום. דוקטור אייל דורון, לילה טוב. תכף תעביר לנו משהו אחר, שיעור קצר ביצירתיות פה באולפן, אבל אתה מתעסק הרבה עם בני נוער. אתה רואה את הנתונים האלה, מה אתה מרגיש? טוב, לא ראיתי ממש את הנתונים בעצמי, למעט שאת המנכ״ל גילוי נאות אני מכיר, כן. איש רציני. ינון שיושב איתנו כאן. איש רציני, נקודה. סיפור לא פשוט. Okay. את השאלה הגדולה זה לאן זה הולך. הכיוון הוא טוב, אפשר לעשות wake-up call ולהבין מה קורה שם. אבל עכשיו, ואני חושב שזאת גם הכוונה, צריכה להיות מקפיצה, אוקיי? למשהו הרבה יותר יצירתי בהורות שלנו. כי אסור לנו מצד שני להפוך להיות הורי אסור מותר. כלומר, אתה אומר, אם ההורי לוקח את הטלפון עם הדוח והולך לילד, תראה מה מצאתי לך בטלפון. אם אתה תהיה הורי, אני לא חושב שזה גם זאת הכוונה פה. אני חושב שאם אתה תהיה הורי אסור מותר, בסוף ידעו להסתתר ממך ולהסתיר ממך. אם אתה לוקח את הדבר הזה בתור אינדיקציה להתחיל לעבוד איתה בדרך טיפה יותר יצירתית ופחות, מה שנקרא שקופה ואגרסיבית, אז זה כיוון מאוד מאוד טוב.
אוקיי. ינון, במילה, מה אתה ממליץ להורים לעשות עם הנתונים האלה? ממש במשפט לסיום. אני מסכים מאוד עם מה ששמענו פה. ההורים צריכים לדבר עם הילדים. המטרה של השירות שלנו הוא לא לחסום את הילדים, אלא לתת להורים את המידע שחסר להם. הם צריכים להסביר להם את הבעייתיות של הדברים שהם עושים, ולנסות לשפר את ההורות, כי אנחנו באמת כהורים היום עבודים. אנחנו לא יודעים אם אנחנו צריכים להיות חברים שלהם, להיות קשוחים איתם. אנחנו צריכים את המידע הזה. ינון לנדברג בוסקו, תודה רבה. תודה רבה.